אחר צהריים טובים לכולם. אנחנו הולכים עם חבר הכנסת בר כבר כברת דרך ארוכה. גם רוצים לברך אותו בהזדמנות הזאת על כך שהוא, כשהרבה מאוד חבר'ה נפלו בדרך והתייאשו, חיליק לא מתייאש, והנושא המדיני זורם בעורקיו ומוביל אותו ומנהיג בו. ואני רוצה גם לומר שזה כנראה הכינוס החמישי או השישי שדרכנו והשדולה עושים ביחד בכנסת. זאת בכל זאת הפעם הראשונה שאני קמתי בבוקר ושאלתי את עצמי האם יש לי סמלה עם שרבולים להגיע איתו לכנסת, תחת חברת הכנסת נאוה בוקר, שלא תטעה במזרנות ובטעות תיכנס לכאן ותעזוב בפומבי. תעמוד לפתח, לא תלך לכנס. אבל אם אני כבר עוסקת בצניעות, אז אני רוצה לומר בצניעות, שתנועת דרכנו לא מורכבת ממומחי ביטחון, ויושבים פה מומחי ביטחון, ואמרו דברי טעם, דברים מעניינים. דרכנו לא רואה את עצמה כמי שמובילה היום מסמכים או הגות שמוגעת לנושאי ביטחון. אנחנו רואים את עצמנו כמי שרוצים לבנות ולייצג את הרוב המתון הישראלי, כמי שעוסקים בדת קהל, כמי שעוסקים בשכנוע ולהאיר את אותו רוב מתון ישראלי. עכשיו, רן, אתה דיברת על משאל עם. ואני רוצה להמר, למרות שאחרי מה שקרה בברקזיט מסוכן להמר, אני רוצה להמר שאם נתניהו היה מביא היום למשאל עם את אותם פרמטרים שכנראה ציפי לבני נשאה ונתנה איתם במסע ומתן האחרון, או אפילו את יוזמת ג'נבה, היה יכול היום להעביר למשאל עם ב-80% הסכמה ישראלית לעקרונות של הסדר עם הפלסטינים. כל המחקרים שאנחנו עושים, כל העבודה שאנחנו עושים גם בשטח, נמצאת פה דוקטור שירי לנדמן של דרכנו, שמבססת את כל העבודה שלנו על מחקרי דעת קהל, מראים שהציבור הישראלי הוא מתון גם בסוגיה הזאת של הסדר עם הפלסטינים. ולמה בכל זאת אנחנו יושבים פה חלק בכל פעם עם חברינו מהמחנה הציוני, וזהו. ואני רוצה להגיד שאני נהניתי לשמוע את ציפי לבני, אני תמיד נהניתי לשמוע אותה, ואני נהניתי לשמוע את אבי גבאי, והם שני מנהיגים המתונים ועברו דברי טעם, ואני חותמת על כל מה שהם אמרו, אבל אני רוצה להגיד להם שום סיבה בעולם שלא מפלגות המרכז יובילו בנושא הזה באותו אופן, כי מצביעיהם, האלקטורט שלהם, מחזיק באותן עמדות. למה בכל זאת, אומרת ציפי לבני, המילה שלום הפכה להיות מילה רעילה, אף אחד לא משתמש בה, וגם אתם יודעים שזה נושא שלא מדובר, והוא נחלפו של המחנה הציוני, יושבים פה, מסתובבו פה לאורך כל השעה, האחרונה, שעה וחצי האחרונה, רק חבר כנסת של המחנה הציוני. המחנה הציוני לא יכול לעשות את זה לבד. בואו נודה על האמת, אי אפשר להוביל את הסוגיה הזו לבד. ולכן אני רוצה רגע עכשיו לבוא מהזווית הזאת, שדעת הפרט, מהזווית שלכם, של אנשים שיושבים פה, ולהגיד לכם שגם לנו יש תפקיד, גם לאזרחים יש תפקיד, והתפקיד הזה לא יכול להתמצות רק בלתמוך, סליחה, במפלגה ספציפית אחת שלא יכולה לעשות את זה לבד. התפקיד הוא להתנגד בכל הכוח לאלמנטים הקיצוניים, שהם אלה שבגללם, הם אלה שסוחפים את כל המערכת להקצנה ולפתרונות הזויים. אנחנו לא מתעסקים לקונצנזוס, זה הקונצנזוס. שתי מדינות בהיפרדות זה הקונצנזוס הישראלי. אגב, אני רוצה להקריא לכם, ככה צילמתי לי, מאמש, ציטוט של בצלאל סמוטריץ', ציוץ, לא ציטוט, ציוץ. הנה מה שהוא כתב אתמול, אני רוצה לראות, כך הוא כותב. גם הלילה אני כמובן בעד להסלים באופן לא פרופורציונלי את התגובות נגד החמאס. לנתק חשמל ואינטרנט, לחסל בכירים יותר ופחות ולהפגיז כדי לגרום נזק רע. אבל גם על זה ברור לי שזה לא מה שיפתור את הבעיה, רק כיבוש מחודש של הרצועה כדי להישאר, והקמת התיישבות מפוארת מחדש יביאו שקט וביטחון לדרום. למה אני מצטטת בתל סונטר? אפשר להגיד, ציטוט, ציוץ הזוי, קיצוני, שאמור להיות באמת חסר השפעה, כי הוא לא חסר השפעה, כי הוא חבר כנסת במפלגה שיש לה שרת משפטים ושר ביטחון, מפלגה משפיעה שגוררת כל המערכת במחוזות שמפריעים לנו לעשות, כמו שליפני קודם דיברה עליו, הפתרון. חסר חינוך, לא שר ביטחון. שר חינוך. חסר חינוך. ושר חקלאות. ופה אני רוצה לסיום להגיד את הדבר הבא, תראו, כוכב המפגש שלנו, אבי גבאי הפך אותו לכזה, הוא עשה, שיושב פה, ואבי ציין שהכיר אותו בפעמים, אנחנו לא מכירים את אותם פעמים, עסק הוא פעיל ותיק של נוער דרכנו, ולפני מספר ימים,
נסענו לצלם את אסף לסרטון שבו הוא מדבר על פתרון שהוא, שגר בסדרות וחבריו מקדמים, והם הם אנשי עוטף. והוא פתיחת עזה לכניסה של עובדים, עשרות אלפי עובדים, ידיים עובדות שאנחנו משווים אליהם בדרום הישראלי, וזו המלצה של צה"ל, המלצה ביטחונית. שאני לפני 25 שנה, חיילת צעירה, שירתתי בשער פטמה בגבול לבנון, ובדקתי נשים ערביות שהיו נכנסות מדי יום ממדינת אויב, בדקתי אותן כדי שיוכלו להיכנס ולעבוד במפעלי הצפון. זה לא הצעה חדשה, זה אפשרי. הנה אני, לא מומחית ביטחון, לא מהמל"ל, לא ממשרד הביטחון, אומרת לכם, חוויה אישית, אנחנו האזרחים יכולים להגיד, יש דברים שהם פשוט לוגיקה. יש צעדים שאפשר לעשות מחר בבוקר שהם הם לא הפתרון האחרון ולא הסדר הקבע ולא שום דבר, אבל הם יקלו מאוד וירגיעו ויהיו צעדים בוני אמון ויביאו למציאות, ליצירת מציאות של היפרדות. ולכן אני מבקשת מכם, מכל מי שיושב כאן היום, כמו אתה, להיות אקטיביים, לכתוב, לצייץ, לשתף בפייסבוק, להשמיע את הקול שלכם. הרוב המתון, אתם יודעים מה, במה הוא הרבה יותר חזק מאותם שיצוניים שהם מאוד חזקים? הוא הרוב. אנחנו הרבה אנשים, אנחנו 80% מהציבור הישראלי שתומך באותם רעיונות, באותם פתרונות, אנחנו צריכים להשמיע קול. עזרו לרוב המתון להשמיע קול, צייצו, שתפו, דברו, דברו עם השכנים שלכם, דברו במקומות עבודה, בואו עם רעיונות כמו הרעיונות שמביא אסף היום, תנו למשל לדרכנו להיות הפלטפורמה שלכם כדי להשמיע אותם, וביחד נהפוך מחדש, נטבע מחדש את הקונצנזוס הישראלי. והקונצנזוס הישראלי הוא היפרדות מהפלסטינים לשתי מדינות. תודה.